נמשיך במסילת ישרים בדרכי קניית הפרישות. כן, אז דיברנו קצת לפני כן גם כן בעניין הזה, והנה כמו שהתבונן על דבר גורם קניית הפרישות, כך שכלותו מפסידה אותו, וההתמדה בין השרים ואנשי הגדולות, דיברנו על זה, הרודפים אחר כבוד מרבים מההבל, כי בראותו את היקר הוא והגדולה היא, אי אפשר שלא תתעורר תאוותו בו לחמוד אותם. זה העניין המדיני, שאנחנו מעורבים במדיניות, נכנסים בכל מיני חברות כאלה שיש שם גינוני טקס, ושיש שם מלבושים מסוימים ויש סטנדרטים, וכל אחד מגיע לפי כבודו, וכל האנשים מתרגלים בזה, ולכן כל אחד מתאבל למה אני לא יושב במזרח וזה לא במערב וזה לא ופה ולא שם. כלומר שמתעוררת תאווה אצל האדם יותר ויותר לדברים האלה. לכן מה העצה? ויקר מן הכל הוא ההתבודדות. עכשיו מה זה ההתבודדות? הלוואי שנזכה לזה. כי כמו שמסיר מעיניו ענייני העולם הזה, כן מעביר חמדתם מליבו. הוא כבר הזכיר דוד המלך עליו השלום בשבח ההתבודדות ואמר, מי ייתן לי עבר כיונה, הנה הרחיק נדוד עלין במדבר סלע. והנביאים אליהו ואלישע מצאנו שהיותם מייחדים מקומם על הערים מפני התבודדותם. היו בורחים מכל יישוב. זה טוב, זה טוב. בעזרת השם נזכה. גם במקווה אפשר שאתה סוגר את העיניים וחושב שאין בעולם. כן, אבל זה... ומה אחר כך? יוצא מהמקווה. ישר לתוך... לא, כתוב. אחרי המקווה, זה הבא. צריך שיהיה מחדדים זה בהלכה. כן, במדבר. איך הוא יהיה? שיחדדו אחד את השני במדבר. זה הכי טוב. היום אין עצה יותר טובה מזה. כלומר, זה לא התבודדות של רבע שעה. זה מגורים, זה מגורים, כן. היום עם כל השיגעונות שנכנסים בעולם, יש הרבה מאוד סכנות. והחכמים החסידים הראשונים זכרונם לברכה הלכו בעקבותיהם, כי מצאו להם זה האמצעי היותר מוכן לקנות שלמות הפרישות. למען אשר לא יביאום הבלי חבריהם להביל גם הם כמותם. כי הבני אדם נמשכים אחד אחר השני. וממה שאתה צריך להיזהר בקניית הפרישות הוא שלא ירצה האדם לדלג ולקפוץ אל הקצה האחרון שבו רגע אחד. כלומר, לעשות את הדברים בצורה פתאומית. כי זה ודאי לא יעלה בידו. אלא יהיה פורש והולך מעט מעט. קודם כל שיתחיל עם הבית, ככה שיפרוש, שלא יצא הרבה מהבית. אחר כך שיתפוס לו איזה מקום באיזה מדבריה. היום יקנה קצת ממנו ומחר יוסיף עליו מעט יותר, עד שיתרגל בו לגמרי, כי ישוב לו כמו טבע ממש, כמו כל דבר. ולאחר מכן מגיעים למידת הטהרה, פרק ט"ז. הטהרה היא תיקון הלב והמחשבות. וזה הלשון מצאנו אצל דוד שאמר, לב טהור ברא לי אלוהים, ועניינה שלא יניח האדם מקום ליצר במעשיו, אלא יהיו כל מעשיו על צד החוכמה והיראה ולא על צד החטא והתאווה. לכן כשאדם מגיע לפרישות שראינו לפני כן, למידת הנקיות, הלוואי שנזכור רק את הסדר שלהם, הנקיות, הפרישות וכו'. אז אחר כך צריך להגיע לעניין הטהרה, שאדם יתאר, וזה אפילו מעשים הגופניים והחומריים, שאפילו אחרי התנהגו בפרישות, דהיינו שלא ייקח מן העולם אלא ההכרחי.
עדיין יצטרך לתאר לבבו ומחשבתו שגם באותו המעט אשר הוא לוקח לא יכוון אל ההנאה והתאווה כלל. כלומר שאפשר ליהנות מדברים שיש בעולם הזה, אבל שהכוונה לא תהיה לשם הנאה ותאווה גופנית. אפשר ליהנות מהעולם, יש כזאת דרך שהאדם ייהנה בעולם הזה, אבל שההנאה הזאת לא תהיה על הצד של התאווה הגופנית והחומרית. כי אדם לא יכול, הוא לא, אדם לא גוש אבן. אדם זה אדם, יש לו הרגשים, הוא מרגיש הנאות. כלומר שההנאה הזאת צריכה, כלומר צריך שיהיה ברור לו התועלת של אותה הנאה. כי בוודאי שיש הרבה מצוות שאנחנו צריכים ליהנות, גם מהריח, גם מראייה, גם משמיעה. יש כל מיני דברים שאנחנו צריכים כמצווה ליהנות מהם. גם אם הוא נהנה לשם מצווה, זה עדיין באיזשהו מקום מילוי, זאת אומרת, הוא נותן לה תאווה, אבל הוא... זה לא תאווה, זהו, זה העניין שזה לא תאווה. זה לא תאווה, זה הנאה, מה שנצרך לשם אותה מצווה. זה הנאה לשם אותה מצווה. כלומר, שברגע שהאדם מבין את הגריעות והפחיתות של ההנאה התאוותנית, הוא מכיר בגריעות הזאת של ההנאה התאוותנית, כלומר שברגע שהוא מגיע לאיזושהי הנאה, היא הנאה מדויקת בשביל הקדושה, בלי שזה יזלוג לכיוון של התאווה, של ההנאה התאוותנית. זה דברים בוודאי שזה דברים מאוד דקים וכולי, אבל זה קודם כל צריך להתחיל בבהירות השכלית של הדבר. כלומר, שאדם יתבהר לו הדבר הזה שיש כזה דבר. נכון, אצלי זה לא ככה, אבל יש דבר כזה שאפשר ליהנות באיזשהו דבר בלי ללכת להיכנס לתוך הטווח של היצר. יש פעמים שאדם יש לו ממש התלהבות מהנאה ויש בזה כיעור. ההתלהבות הזאת היא מכוערת. גם בעיני אדם רגיל, מה כל כך אתה מתלהב מדבר כזה פעוט, מה אתה עושה מזה עניין, ומרעיש עולמות וכו', ומראה בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו כמה שזה טעים, כמה שזה טוב, כמה שזה מהנה, כמה שזה אני לא יודע מה. לכן צריך שהאדם יוריד מהדברים האלה, לא להיכנס לתוך הגדרות. אלא תהיה כוונתו אל הטוב היוצא מן המעשה ההוא על הצד החוכמה והעבודה. וכעניין שאמרו ברבי אליעזר שהיה מגלה טפח ומכסה טפחיים ודומה למי שכפה אושד שלא היה נהנה כלל ולא היה עושה המעשה ההוא אלא מפני המצווה והעבודה. זה למעשה מה שהאדם צריך להגיע למדרגה כזאת שכל מה שהוא עושה, אפילו שיש בזה הנאות, כל מה שהוא עושה את זה מפני שהוא מצווה. כמו שקראתי באחד הספרים שאחד הצדיקים אומר האדם לא יגיד שהוא לא רוצה לעשות עבירות. יש עבירות שנוח לו לאדם לעשות. באכילה, בכל מיני עניינים, נוח לו לעשות את העבירות. אבל מה אעשה שבוראני אסר לי הדבר? אז לכן האדם עובד בצורה כזאת, שכל דבר שיש בעולם, נכון, הדבר הזה אני לא הייתי עושה, עכשיו לא הייתי יושב לאכול סעודה שלישית. מה אני עכשיו צריך, אין לי חשק לאכול, יש לי דברים אחרים לעשות, אין לי חשק לאכול סעודה שלישית. אבל טוב, עכשיו אני מצווה לאכול סעודה שלישית, אז אני יושב לאכול סעודה שלישית. בצורה כזאת שכל דבר, עכשיו אם יוצא לי איזושהי הנאה מזה,
אז שההנאה הזאת תהיה, היא תהיה נטו לקדושה, שלא יהיה שם איזושהי פנייה להנות את עצמו מאותו הדבר, וכן על זה הדרך בכל דבר. הוא הולך לחתונה, הולך לבר מצווה, הולך לברית. אני עכשיו לא הייתי הולך לשם, אין לי חשק, יש לי דברים אחרים לעשות. אני עכשיו, אבל למה זה מצווה? אז אני הולך לעשות מצווה. אז מה שאני ייהנה בדבר הזה, זה היה לשם מצווה. כי באמת אין לו חשק לעשות את זה. באמת אין לו חשק. הוא לא רוצה את זה. אם היה יכולים לפתור אותו, היה פותר את עצמו. אבל לא, בגלל שזה מצווה, אז הוא עושה את מצוות בוראו. אם יש בזה איזושהי הנאה, הכל הולך לקודש. וככה האדם צריך לנהוג עצמו בעצלות. בזה מותר להתעצל. זה אני לא יודע. לא יודע איך להגדיר כל אחד, אבל זה יש, כלומר, פה זה עוד לא, אנחנו עוד לא הגיע, החסידות זה כבר אחר כך. זה אחרי כל זה יש חסידות. ושלא היה נהנה כלל ולא היה עושה המעשה ההוא אלא מפני המצווה והעבודה. ועל דרך זה אמר שלמה וכו'. ואומנם צריך שתדע שכמו ששייך טהרת המחשבה במעשים הגופניים אשר הם מצד עצמם קרובים ליצר ולשיתרחקו ממנו ולא יהיו משלו, כן, שייך טהרת המחשבה במעשים הטובים הקרובים לבורא יתברך שמו ושלא יתרחקו ממנו ולא יהיו משל היצר. הוא עניין שלא לשמה מוזכר בדבר רבותינו זכרם לברכה פעמים רבות. כולם כבר נתבררו דברי חכמים וזכרם לברכה שיש מינים שונים שלא לשמה. הרע מכולם הוא שאיננו עובד לשם עבודה כלל, אלא לרמות בני האדם ולהרוויח כבוד או ממון, וזהו שאמרו נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, ועליו אמר הנביא ונהי כטמא כולנו וכבגד עידים כל צדקותינו. כלומר שיש כזה דבר שלא ישים חלקנו כהם. יש כזה דבר שהרע מכולם שלא עובד לשם עבודה כלל. כלומר, אין לו שום קשר עם עבודת השם, אבל יש בזה כבוד. מכבדים אותו על זה שהוא בא לבית הכנסת, על זה שהוא עולה לתורה, וכולכם ברוכים, כולכם ברוכים. הוא מברך, כלומר, יש בזה איזשהו כבוד. אלא לרמות בני האדם ולהרוויח כבוד וממון. הוא עושה את זה בכוונה? כן. בכוונה בשביל לרמות בני אדם? כן, יש כזה דבר. לא יודע, צריך לחפש, כנראה שזה דבר מאוד נדיר, אבל יש סוג כזה. כלומר שאין לו אמונה בבורא, ואין לו, כלומר, הרבה מאוד דברים חסרים אצלו, ויכול לדבר בבית הכנסת, או שיהיה לו איזשהו, בקיצור, שיכבדו אותו, שיאמינו בו, שהוא דתי, אז מאמינים בו, יש לו כיפה, הוא לא כופר, אבל הוא יכול להיות כופר, אבל בשביל הכבוד הזה, אז הוא מתנהג קצת בקדושה. ויש מין אחר שלא לשמה, שהוא העבודה על מנת לקבל פרס. זה גם כן מדרגה, זאת מדרגה שפלה, אבל זאת מדרגה בקדושה. זאת מדרגה בקדושה, אפילו שהוא על מנת לקבל פרס. כן. מחילה שלי אומר, הלוואי ואני אגע לזה. כן, זה גם כן בדברים... לפחות לעשות משהו. שלא לשמה. כן, כי גם זה לפעמים, גם שעל מנת לקבל פרס, אנחנו לא רוצים. לא מעוקצך ולא מדובשך, לא רוצה פרס. שזה,
לכן אנחנו רואים שיש מדרגה כזאת של על מנת לקבל פרס שהיא בקדושה, אבל כדי לעלות במעלות הקדושה זה בוודאי שזאת מדרגה שהיא שפלה, או שהוא מפחד מהעונש, שהוא עובד את הבורא, שמקיים את המצוות בגלל שהוא לא רוצה שינזקו ילדיו חס ושלום, או שהוא ינזק, או שהרכוש שלו ינזק, או שלעולם הבא ינזק. כל הדברים האלה עושה ומניח תפילין ומתעטב בציצית וכו', וכאילו שם סלעים על הראש, כאילו מרגיש שהוא שם, מעמיסים עליו, שמים תעמיס סלעים על הראש, שם סלעים והולך עם הכבדות הזאת, אבל זה בגלל שהוא מפחד מהעונש. או שהוא רוצה גם כן, הוא אומר, אז גם לא יהיה לי עונש וגם אני אקבל פרס. אז זה מדרגה שהיא נקראת מדרגה של קדושה. זה מדרגה של קדושה. כן. ועליו אמרו, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות, ואפילו שלא ישמע, שמתוך שלא ישמע, בא לשמע. כלומר שהוא מרגיל את עצמו לעשות דברים שהוא לא יכול עכשיו שזה יהיה לשמה, אבל הוא מרגיל את עצמו ולאט לאט הוא ילמד יותר, יתקדש יותר, ואז באמת יבוא יותר לעשות את הדברים לשמה. אך על כל פנים, מי שלא הגיע עדיין מתוך שלא לשמה אל לשמה, הרי רחוק הוא משלמותו. צריך להבין שזאת מדרגה שצריך ממנה לטפס למעלה ולא להישאר שם. אומנם מה שצריך האדם יותר עיון ומלאכה רבה הוא תערובת האיסור. דהיינו שלפעמים האדם הולך ועושה מצווה לשמה ממש. שעושה ממש, זה מאוד חשוב לנו. העניין הזה שהאדם עושה מצווה לשמה, וכך גזר אבינו שבשמיים, כך אני עושה מצווה. אומנם לא יחדל מלשתף עמה איזה פנייה אחרת. זאת אחת הבעיות הקשות, שאדם עושה איזה שהם מצוות, וזה באמת מצווה, והוא עושה אותה לשמה מפני שהבורא ציווה אותנו, ולא עושה לשם פרס ולא לשום כלום, אבל מערב עם זה איזושהי עבירה. זה נעשה בצורה כזאת שהוא מערב איזושהי פנייה, או שישבחו בני האדם, או שיקבל שכר במעשהו. כלומר, זה אחד הדברים החשובים שהאדם צריך להקפיד. כשהוא עושה דבר מסוים, כשהוא עושה איזשהו דבר, הוא צריך מאוד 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 להתרחק בעצם העשייה שלו, שזה לא יביא אותו לזה שפתאום, שהוא יעשה את זה כדי שבני אדם ירגישו בו. הנה, ברוך השם, ראו אותי. ירגישו. לכל אחד יש לו, אתה יודע, יש אנשים שיש להם יצר הרע של גזל, ואנשים אחרים, הם לא יודעים מה זה בכלל. מה זה גזל? לא יודעים. אז כל אחד יש לו את הנישה שלו, יש לו את הסריטה שלו. אז כל אחד יש לו, אז באמת יש בני אדם, זה אחד הסימנים שאדם עושה את הדברים לשמה, ואדם לא יסתבך עם הקדושה שלו. כי האדם יכול להסתבך עם הקדושה. ממש להסתבך. כי אם הוא עושה את הדברים כדי לגדל את שמו שישבחו אותו בני אדם, בסופו של דבר למה הוא מגיע? הוא מגיע לגאווה, הוא מגיע לכל מיני עבירות, ואחר כך קנאה ושנאה ותחרות וכל הדברים האלה שנובעים מתוך הרצון הזה לקבל כבוד, והוא לא מקבל כבוד וכו'. אז לכן כשאדם עושה דבר ואין לו חשק בכלל שידעו מזה, הוא לא חושב על זה, ואם היה יכול להסתיר את עצמו שתבלע אותו האדמה, אדרבה, היה מתפלל על זה שתבלע אותו האדמה, שלא יראו אותו עושה את הדבר הזה. כל כך, מה שהחשיבות אצלו זה עצם המעשה, עצם המצווה.
לא מעניין אותו עכשיו שיראו אותו ושיעשה מזה כבוד. אלא, אדרבה, ההפך. ההפך, שלא יראו ולא ירגישו ולא ידעו ממנו בכלל. ובזה יש הרבה סיכוי שהוא יישאר בתוך הקדושה, מפני שהוא לא הולך לכיוון הגאווה וכו'. ולפעמים אפילו אם לא יהיה מתכוון ממש לשישבחו, בשמוח ליבו על השבח ירבה לדקדק יותר. כן, מעשה של ביתו של רבי חנינא בן תרדיון, שהייתה פוסעת פסיעות יפות, וכיוון ששמעה שאומרים כמה נאות פסיעותיה של ריבה זו, מיד דקדקה יותר. כלומר שהיא ראתה שמתלהבים מהפסיעות שלה, אז היא עשתה פסיעות עוד יותר יפות. לכן, בזה אנחנו יכולים, אדם יכול לעשות איזה שהם מעשים טובים, ומכירים את זה, אז אדם עושה משהו טוב, ומישהו ראה אותו, והוא שמע את הפס הזה. וזה נכנס, זה כמו שמנפחים גלגלים. אז זה גורם לו לעוד הפס. כל פעם זה עוד קצת. אני חייב לשמוע את זה עוד פעם. אז לכן גם כשהוא שמח בליבו, וזו מדרגה עוד יותר גדולה, ובאמת זה מה שאנחנו צריכים לרדוף. לכן יש סכנה מאוד גדולה בקדושה, שהאדם מתקדש ומסתבך. למה? כי הוא מתקדש ואחר כך עושה מזה עבודה זרה. מכל הקדושה הזאת שהוא עשה, זה נהיה עבודה זרה. למה? כי יש לו הנאות מזה, יש לו פתאום כבוד, והוא נהנה מזה, והוא מגביר עוד יותר כדי שיהיה לו עוד יותר כבוד ועוד יותר, ולמעשה הוא הופך להיות גוש של עבודה זרה. מצב יותר גרוע בעצם. בדיוק, יותר גרוע, היה נשאר איך שהוא וזהו. מה הוא צריך לעשות מעצמו? עבודה זרה. לכן כשאנחנו רואים ששיבחו את החכמים בתלמוד ובכל מקום, פעם שיבחו חכם על זה שיש לו השגות גבוהות, על זה שהוא חכם גדול וכו', לא כל כך. תראו את משה רבנו, הענב מכל אדם. זה מסתכם במידות של האדם. זה לא משנה כמה הוא חכם. ברגע שיש לו מידות, בוודאי שזה הולך יחד עם חוכמה. אבל יכול להיות חוכמה שהיא לרעת בעליה. שזה יזיק לבעל החוכמה הזאת. למה? כי הוא עושה מזה עבודה זרה. אז פעם הוא עבד עבודה זרה כזאת, עכשיו הוא עובד עבודה זרה של פעור. אז זה משנה, פעם זה היה בעל צפון, עכשיו זה פעור, מחר זה יהיה מרקוליס, אני יודע, כל מיני עבודות זרות. ולכן באמת למה שהאדם צריך, קודם כל שנבין מה ראוי להיות, ובאמת כשהאדם ירגיל את עצמו, אפילו שישבחו אותו, שלא תהיה לו הנאה מזה. לא יודע איך עושים את זה, שיעבוד על עצמו שלא תהיה לו הנאה מזה. באופן הזה, באמת, כל קדושה שהוא יקבל, זאת תהיה קדושה בלי ערבוב של עבודה זרה. אז יהיה מציאותי למשלט, מה? אפשר שאתם יודעים זה, אז יהיה מציאותי למשלט. לא הבנתי, דבר קצת יותר לאט. שלא יודעים זה. איך שייך? זהו, הנה, נכון, אז באמת אנחנו קרובים לזה. אבל זאת ידיעה שאנחנו צריכים לדעת שזאת מציאות אפשרית, ואנחנו צריכים לחתור לדבר הזה. צריך לחפש תחבולות
איך מגיעים לכזה מצב, כן, זה, איך אני מגיע למצב כזה שאומרים לי איזשהו דבר טוב וזה לא יביא אותי לידי גאווה. זה מה שכתוב. אם זה כתוב זה אומר שזה אפשרי. ובאמת כשאדם נהנה מזה, אתה שואל איך. אני לא יודע איך, אבל אני קצת מחפש איך. העניין הוא, אם האדם יודע שהדברים האלה מביאים אותו לידי, יכולים להביא אותו לידי עבודה זרה. אדם, נוח לו שיהיה עובד השם בטהרה, בטומאה כזאת? שיהיה עובד השם, שיעבוד עבודה זרה בטהרה? לא נוח לו לזה, בן אדם לא רוצה את זה. אז הוא אומר, אז כל הדברים האלה מובילים אותי לזה. אז מה יש לי לחפש אחרי זה? אז אם אני מחפש אחרי זה, אני גם אלך לחפש אחר העריות, מה יש? לחפש אחרי עבירות אחרות, מה יש? מה ההבדל? מה זה יותר, פחות גרוע מאשר עבודה זרה? אז האדם מבין לבד שנוח לו וכדאי לו להתרחק מהדברים האלה. והדבר הזה שהוא כביכול טבעי אצל האדם, שהאדם מקבל את זה בידיים פתוחות, אז שידע שיש בזה סכנה. אז בשביל מה אני צריך את ההנאה הזאת? אז כבר זה יכול כבר להוריד לו את הטעם הזה, זה כמו שהוא מקלקל לו את התענוג. גם סתם ככה, בן אדם שמקבל הרבה כבוד, יש לו תלות בזה, ומילא זה סתם... בוודאי, זה העניין. זה העניין שהחמדה הזאת היא כמו כל חמדה של תאווה אחרת, ואפילו הרבה יותר גדולה, והרעות שלה מפורסמות מאוד. לכן זה כמו, ברגע שאדם מתרגל, דיברנו על זה, ברגע שאדם מתרגל לאיזושהי תאווה, אפילו תאוות אחר, איזה שהם דברים שהוא אוכל ומפתח, וזה נהיה עוד יותר דק ועוד יותר דק ועוד יותר, אז זה הולך והוא משקיע את עצמו בתוך תאוות של אכילה. בכבוד זה עוד יותר גרוע. הלוואי שהאדם יאכל כל היום, ושיהנה ממאכלים כל היום, ושיפריש את עצמו מהדברים האלה. ולכן הוא צריך לקלקל לעצמו את התענוג. הנה, אתה שאלת, אולי זאת תשובה. שיקלקל לעצמו את התענוג. זה כמו שהאדם רוצה להתעטש. נעלם. חבל. זה יהיה בדיוק לפני הפצצה הגדולה. בום. יש כתוב, ראיתי באחד הספרים, שאדם שמתעטש בעמידה, זה סימן טוב לו. ואדם שבר מינן מפיח בעמידה, זה סימן רע לו. ולכן, מה? כשהוא מתעטש. כן, בעמידה. בשעת העמידה. ראיתי באחד הספרים. אז כמה פעמים אני מגיע שאני רוצה להתעטש, ואני בדיוק נזכר שזה יפה לו, אז זה נעלם. ושישימו לב, האנשים שעומדים בשעת עמידה, הרבה פעמים יש להם רצון להפיח, וצריך מאוד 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 להיזהר בזה, שלא יפיח בשעת העמידה. לכן, האדם צריך לקלקל לעצמו. זה העניין. בתאווה הזאת שימצא כל מיני דרכים, כן, כל מיני דרכים שהוא ישמע איזה שבח על עצמו,
וכל שכן, אם אדם מכריז על עצמו כמה צריך לשבח אותו, כמה הוא עשה בחיים כדי שישבחו אותו, למה לא משבחים אותו? למה לא אומרים עליו ככה? למה לא אומרים עליו? זה ממש קצה הדרך. אדם אדרבה ברגע שמשבחים אותו, אבל אם משבחים אותו, אז הוא... זה כמו ששמים עליו קר כזה של נוצות. על זה. לא, מי אני ומה אני. אבל אתה ככה. איך אתה מדבר? איך אתה מדבר עליי? מבינים את העניין? זהו, זה מצד אחד אדם שמשבחים אותו, אז הוא צריך לראות איזה מין רעה מגיע. מצד אחד זה טוב שישבחו אותו, כי שיבחו אותו על דבר טוב. הוא צריך לדעת שהוא עשה מעשה טוב. מבינים את העניין? זה מאוד דק הדבר הזה. הוא צריך לדעת, הוא לא צריך להגיד, זה שום דבר, זה לא כלום. לא, זה לא שום דבר, זה משהו. זה טוב, עשית מעשה טוב. אבל אתה צריך להבין שעד כאן. המעשה היה טוב או רע? טוב, נקודה, שלום, זהו. לא, טוב מאוד, ולהעריך, ולקשט, ולצבוע, לא. זה מעשה טוב, אני יודע שזה מעשה טוב, ברוך השם שעשיתי מעשה טוב, אבל שלא יביא אותי לידי עבודה זרה. שיגיד לעצמו, אתה רוצה להיות איזה פסלון? אתה רוצה להיות איזה בודה קטן כזה, עם טלית ותפילין, שקורא בתורה? אתה רוצה להיות כזה אחד? זהו, שיגיד לעצמו, רוצה להיות איזה בודה קטן כזה בבית הכנסת, לומד תורה, להיות תלמיד חכם בודה כזה, אתה רוצה? בבקשה, הנה, לך תחפש אחרי זה, אתה תהיה 1000% יותר גרוע ממנו. לפחות הוא עושה את זה, הוא עושה את... לשם עבודה זרה. זה באמת דברים שצריך, אנחנו צריכים לדעת ממציאותם, לתת עליהם את הדעת, וכמה שאפשר. הרי התוספת הזה נולד מכוח השבח ששיבחוה. אז היא עשתה יותר גרוע. היא עשתה יותר יפה, אבל זה למעשה יותר גרוע. אומנם אף על פי שאיסור כזה בטל במיעוטו, על כל פנים המעשה שתערובת כזה בתוכו טהור לגמרי אלינו. למה הם נמשכים לזה ולא נמשכים לאמת? אם הם יודעים שהם משקרים או שהם לא יודעים? זה השאלה. אם הם יודעים, למה הם נמשכים לזה? כי זה כמו שאתה שואל, למה אדם נמשך לתאווה? למה אדם נמשך? זה תאווה גדולה. הכבוד זה תאווה הכי גדולה שיש. אז למה שלא יסע לאיזה מקום או שיודע, שיגיד אני ככה? לא, כי... זה יכול להיות כל מיני סיבות, זה יכול להיות שהוא לא יודע מה המציאות הזאת, או שהוא לא מרגיש, או שנוח לו, או לא כל אדם מרגיש ויודע מה הוא עושה. מה שאנחנו צריכים להיות בטוחים, שכולנו עושים לשם שמיים. אין דבר כזה, כלומר מי זה כולנו? זה כל הבריאה כולה עושה רק לשם שמיים. כל העובדי עבודה זרה, מה זה? זה לשם הקדושה. אני רוצה להוריד, תגיד לאיזה בודהיסט או משהו שאתה תמה. אוי ואבוי. תגיד לערבי אתה תמה. תגיד לנוצרי אתה תמה. אין דבר כזה, אף אחד לא רוצה להיות תמה. הם מאמינים שהם
קודש הקודשים. לכן גם כן אצלנו זה אותו דבר. כל אחד מאמין בדרך שלו יכול לעשות עבירה גמורה לשם שמיים, וזאת עבירה באמת. על פי התורה זה עבירה. וזה מחטיא רבים והכל. לא, אבל בשבילו זה זיכוי הרבים, זה יגדיל תורה ויאדיר. הוא באמת חושב שהוא עכשיו שליח השם. כן, כן, כן. וזאת הבעיה. זאת הבעיה, שהוא חושב שהוא שליח השם. ומדבר בשמו ועושה לשמו, והוא עושה רק לשמה. אפשר לראות את זה. לכן באמת, הוא יכול להיות או מהצד הזה או מהצד השני. באמת. בלי שאנחנו נתערב ונשפוט זה בצד הקדושה וזה לא בצד הקדושה. אבל באמת במציאות הוא יכול להיות מצד הטומאה והכל עושה לשם שמיים. לכן זאת גם כן סכנה שנובעת מכל הדברים האלה, מכל הדברים שהאדם נמשך לכבוד ולממון ולכל מיני דברים כאלה שפשוט מוציאים אותו ואז לא אכפת לו שהוא מפסיד את עולמו. זה מפני שהוא עושה לשם שמיים וזה מה שהוא מבין. כי הנה כשם שאין עולה על גבי המזבח שלמטה אלא סולת נקייה מנופה ב13 נפה. זה העניין של הסולת הנקייה צריכה להיות מנופה ב13 נפה. כי כל העניין הזה של לברר אצלנו שהדברים יהיו כמה שיותר ויותר נקיים, זה אנחנו רואים כשאנחנו רוצים להקריב משהו, אז אנחנו צריכים לנפות אותו כמה וכמה נפות, כדי לסלק את כל הפסולת הגסה והפסולת הדקה. ולכן גם אדם צריך, כדי שהמעשים שלו יהיו... זה גם לא ראיה. מה? זה גם לא ראיה, כביכול חסר שלום. למה? פה זה אומר לך 13 פעמים, כאילו, בסדר, אבל במידות אין לך גבול. הלוואי שנגיע לשלוש פעמים. זה הרעיון. זה הרעיון שאנחנו תמיד צריכים לבדוק יותר ויותר האם המעשה הזה הוא כדי כך וכך או לא. שכבר טהור לגמרי מכל שיג, כך אי אפשר לעלות על רצון מזבחו העליון להיות מעבודת האל השלמה והמובחרת. כי מי שרוצה שהמעשים שלו יעלו לריח ניחוח להשם, זה חייב להיות נקי. כי כמה שזה לא נקי, ככה העלייה הזאת, כלומר שלעלייה הזאת אין בה ממש, מפני שהיא מעורבת בכל מיני פניות וכו'. אבל אם ננקה את זה, אז באמת היא תקבל כלילות ותעלה. אלא המובחר שבמעשים הטהור מכל שיג. ואינני אומר שמשהו זולת זה יהיה נדחה לגמרי. שלא נחשוב שאם אדם לא יהיה נקי לגמרי, אז שום דבר לא יעלה לרצון. אלא האדם צריך לנקות יותר ויותר. כי הרי הקדוש ברוך הוא אינו מקפח שכר כל בריאה ומשלם שכר המעשים לפי מה שהם. אז ניקח דוגמה, כמה שהחומר יהיה יותר קל, המשקל הסגולי שלו יהיה יותר קל, כך הוא יצוף יותר במים. יהיה כאלה שהם יעמדו באמצע המים. מכוח המשקל הסגולי שלהם הוא לא כבד מאוד. יש מציאות כזאת? בטח, ודאי. מה, עץ? ברזל? לא, יש חומרים שהם צפים, יש חומרים שהם יהיו שקועים קצת יותר, יש חומרים שיעמדו באמצע. בוודאי, זה אפשר לעשות למשל אפשר לעשות את זה עם משהו למשל עם בקבוק. בקבוק צף? בקבוק צף, אבל אתה מעלה אותו מים, אז הוא ישקע?
אבל תמלא אותו רק חצי או רק 3/4 או רק רבע, תנסה לשים, אתה תראה שהוא כל פעם ישקע יותר או פחות, לפי המשקל שלו. זה באמת אפשר לנסות. כמה שיהיה יותר כבד, אז הוא ישקע יותר, וכמה שתפחית ממנו את המים, הוא יהיה יותר צף, עד שהוא יכול לעמוד אז לכן, גם כן המעשים של האדם נשפטים על ידי מידת העכירות שיש באותו המעשה. כמה שהאדם עכור יותר במעשים שלו, לכן הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה. מה זה אומר? לפי המעשים שלך בדיוק זה יחקק, המעשה הזה יחקק לפי תואר המעשה. אמנם על העבודה התמימה אני מדבר הראויה לכל אוהבי השם באמת, שלא יקרא בזה השם אלא עבודה טהורה לגמרי, שלא תהיה פנייה בה אלא לשם יתברך ולא לזולתו, וכל מה שהתרחק מהמדרגה הזאת כפי הרבות ריחוקו כן ירבה החיסרון בה. אז הבהרנו את הדברים. לסיום, ומה שדוד המלך עליו השלום אומר, מי לי בשמיים ועמך לא חפצתי בארץ, ואמר כמו כן צרופה אמתך מאוד ועבדך אהבה, כי באמת העבודה האמיתית צריכה להיות צרופה הרבה יותר מן הזהב ומן הכסף, ומה שנאמר על התורה אמרות השם אמרות טהורות כסף צרוף בעליל, לארץ מזוקק 7 ומי שהוא עובד השם באמת שלא יסתפק בזה במועט ולא יתרצה לקחת כסף מעורב בשיגים ובדילים. בחומר אנחנו מבינים שזה מעורב עם שיגים, זה לא יפה, זה לא נוצץ, זה לא זה. זה בדיוק ככה אנחנו צריכים להתייחס לעבודת השם שלנו, שכל דבר שאנחנו רוצים לבחור את המובחר ביותר שבו, את הפרי היותר מובחר. דהיינו עבודה מעורבת בפניות לא טובות, אלא הזך והטהור כראוי, ואז יקרא העושה מצווה כמאמרה. שאלו חכמים, כל העושה מצווה כמאמרה אין מבשרין אותו בשורות רעות. למה? ממה מגיעות בשורות רעות? מכל השיגים שבמעשים, מכל השיגים שיש במצוות. אבל עשיתי מצווה, אני עושה מצוות, אני אוהב את השם, אני עושה הכל. אבל יש בזה שיגים, השיגים האלה עושים רושם. לכן השיגים האלה גורמים לבשורות הרעות. זה מה שהחכמים אומרים. כל העושה מצווה כמאמרה, אין מבשרין אותו בשורות רעות. וכן אמרו, זכרונם לברכה, עשה דברים לשם פעולם, ודבר בהם לשמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.